ברוכים הבאים לסטופר הבחינות הייעודי של פוקוס פסיכומטרי. כידוע לכל תלמיד פסיכומטרי, עבודה עם זמנים בכלל ועם סטופר בפרט היא חיונית לניהול נכון ויעיל של הבחינה. העבודה עם הסטופר נדרשת הן בבחינה עצמה והן בתהליך הלמידה והתרגול. כדי לעזור לכם להתנהל עם הסטופר באופן דומה לזה שידרש בבחינה, אנו בפוקוס פיתחנו עבורכם סטופר ייעודי שניתן להגדירו כך שיתאים למקבצי תרגול או לסימולציות מלאות. אז איך זה עובד? ניתן להיכנס לסטופר משני מקומות באתר, או כאן בראש העמוד, או פה מצד ימין. נלחץ על התמונה וניכנס לאפליקציה. כפי שניתן לראות, בשלב הראשון עלינו לבחור בין סטופר לבין טיימר. ההבדל ביניהם הוא שהסטופר סופר קדימה, בעוד שהטיימר סופר אחורה. אין עדיפות לאחד מהסוגים, וכל אחד יכול לבחור באופציה הנוחה לו. עם זאת, אנו ממליצים לבחור דרך אחת של מדידה, להתרגל אליה, ואיתה לעבוד לאורך כל תהליך הלמידה ובבחינה עצמה. נבחר בטיימר לצורך ההדגמה. כעת נבחר את סוג התרגול. במידה ואנו עושים סימולציה של 6 או 8 פרקים, נלחץ על סוג הסימולציה וההגדרות של הטיימר יקבעו אוטומטית. לדוגמה, אם נלחץ על סימולציה של 6 פרקים, נראה שהטיימר כבר עומד על מספר הפרק ועל 25 דקות המוקצבות לו. נפעיל את הטיימר והוא יתחיל לרוץ. הבחינה החלה בהצלחה. שימו לב שבתחילת הבחינה קיבלנו הודעה על כך שהבחינה החלה. כמו כן, נקבל הודעה 5 דקות לפני שיגמר הזמן המוקצב לפרק, והודעה נוספת כאשר נגמר הזמן של הבחינה, ממש כמו בבחינה האמיתית. במידה ואנו רוצים להשעות את הספירה, נלחץ על הש, וכדי לחזור לספור, נלחץ שוב על התחל. ניתן גם לאפס את הספירה של הפרק על ידי לחיצה על אפס, וכמובן כדי לצאת, נלחץ על יציאה. עכשיו נלמד כיצד להתאים את הסטופר לתרגול ספציפי שאנו מבצעים. נאמר שאנו מתרגלים מקבצים של אנלוגיות. החלטנו לתרגל 3 מקבצים ברצף ולהקציב לכל מקבץ 3 דקות. נסמן שוב במה אנו מעוניינים, הפעם נבחר בסטופר. נבחר בהגדרה ידנית, נרשום 3 במספר הפרקים ושוב 3 במספר הדקות לפרק, נלחץ אישור, התחל, וכעת הסטופר סופר קדימה על פי ההגדרות שהכנסנו. גם כאן נקבל התראה קולית כשיגמר הזמן של כל מקבץ. אז בשם פוקוס פסיכומטרי, אני מקווה שתהנו מהשימוש בסטופר ובשאר השירותים והכלים של פוקוס, ומאחל לכם שעות רבות של למידה פורה, והכי חשוב, שיהיה בהצלחה.